מהמם, כיף חיים. באמת תענוג, מגיעים למקומות כמו עכשיו. התצפית על הדראג'ה בבוקר, אדיר, אתמול התצפית על מסאבה, פשוט כיף העולם. סובארו פורסטר, פעם ראשונה בטיול סובארו. שלשום יצאנו ממטולה, מהצפון הירוק והפורח. אתמול הגענו למדבר המהמם והיפה הזה. וקדימה לאילת! אני נהגת האמבולנס לשעבר, רציתי להתנסות עם האוטו בשטח והיה מדהים. בכלל כל הטיול הזה זה להתבודד עם הפחדים. ממש ממש נהננו ואנחנו מחכים לטיולים הבאים.